שלום, שמי אמנון הררי. התחביב שלי הוא דאייה. אני עוסק בתחביב הזה לא ברצף למעלה מ-50 שנה. מה שמיוחד בתחביב הזה, שהוא מאפשר לך לא רק להתפתח כטייס, אלא גם לפתוח אופקים באזורים שונים לגמרי. בספורט הדאייה, שהוא ספורט סוליסטי, ההצלחה תלויה בי בלבד. העולם נראה הרבה יותר יפה מלמעלה. אני דואה במרכז דאייה נגב שפועלת בשדה תימן. אני יושב הראש של המועדון מזה למעלה מ-20 שנה. מייק הוטל נכנס בסיס. צברתי עד היום קרוב ל-3,000 שעות טיסה ודאייה. אני מתקדם ל-1000 הרביעי.